יצאנו לדרך, בוקר טוב שלנו, טליה אפריאל, מדברים ישראלית, כמו בכל שבוע, ביום שונה, אני חייבת להודות. פתחנו את יום שני, מחר זה ערב חג שבועות, אז הזזנו את המשבצת כדי לזכות בשיחה עם יובל אברמוביץ'. היי היי, ערב טוב שלך. ערב טוב, בוקר טוב, צהריים טובים, כל אחד ואיפה שהוא נמצא. לגמרי, אנחנו של קליפורניה, בוקר טוב. והחברים בחוף המזרחי זה צהריים טובים וארץ הקודש היפה והטובה, 21:00 שלכם. אז ככה, לפני שאני קוראת עליך, אני עוקבת, אני תמיד אומרת שאם משהו מעניין אותי, כי אני לא מעניין עוד כמה. ואיפה זה תפס אותי? במלחמה שיש לך נגד טייטלים. אמרתי, זה כל כך חמד לי, זה כל כך, תמיד שואלים אותי, טליה, מה את עושה? ואני אומרת, איך אני אסביר? כאילו מה, אני צריכה עכשיו הרצאה בשביל להסביר. שהייתי מורה בתיכון ואני מאוהבת בזה, שהייתי מרכזת קבוצות ואני מתה על זה, שהייתי שאני ברדיו ותחקיינית וזה שאני מתה על זה, שאני מנהלת נעל"ה במערב ארצות הברית ומביאה לילדים ישראלים יהודים לישראל. כאילו מה הם רוצים בטייטל הזה? וקראתי איזה קטע שכתבת, שענית למישהו על כמאן, כאילו תשחררו אותנו מהטייטלים. ואמרתי, וואלה, היא כל כך מרגישה, איפה זה תפס אותך? למה אותך זה עיכב? קודם כל, אני מגיל צעיר עשיתי המון דברים. מגיל צעיר, אני אומר מגיל 17, שיחקתי כבר בצורה מקצועית. מגיל 17 כתבתי בצורה מקצועית. לימים, כל מיני עניינים עסקיים, מגיל 23, תמיד זה נורא סקרן אותי, העולם העסקי. ובואי גם ניקח אחורה, אני בן 47, כלומר, אם אנחנו חוזרים אחורה לגיל 17, 30 שנה אחורה, 30 שנה אחורה אנחנו בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, או אמצע שנות ה-90. זאת אומרת, זה לא היה, את מדברת איתי מארצות הברית, שבארצות הברית נגיד, לפחות היום, אבל אני חושב שגם כמה שנים אחורה כבר, יש המון ריספקט לשחקנית שהיא גם מפיקה, והיא גם, יש לה ליין איפור, והוא גם זה, והיא גם זה. זאת אומרת, ואני חושב שאנחנו, כמו כל דבר בדיליי בישראל, זאת אומרת, אז המושג הזה מולטי טאלנט, היום כבר אפשר להגיד על הרבה אנשים, ולהסתכל על זה בהערכה, אבל בתור מי שעשה את זה כבר לפני 30 שנה, הרבה פעמים שמעתי, ככה מאחורי הגב, אומרים וונאבי, שהחליט מה הוא רוצה להיות, שחקן או עיתונאי, סופר או עסקים. לכאורה זה לא יכול להשתלב. עכשיו, זה דווקא מאוד משתלב, כי מה שאני עושה היום, ונגיע לזה בהמשך, אני מנהל את זה כאיש עסקים, ואני עומד על במה כשחקן, ואני כותב ברשתות החברתיות, או בספרים כעיתונאי, או כסופר. זאת אומרת, הכל התנקז לתוך הדבר הזה, ואני חושב שבמילה הגדרות, אם נעשה רגע, משחק מילים, יש גדרות, זה נורא תוחם. וכמו לגמרי. שאמרת, ככה ציינת פה חלק מהרזומה שלך, גם מה שהתאים לך בגיל 25, זה לא מה שמתאים לך בגיל 30. אני כרגע בעשור האחרון פלוס כותב ספרים, עושה הרצאות, עם זה אני נורא מזוהה. אבל וואלה, יכול להיות שבעוד שנתיים, שלוש, חמש נגיד, טוב, אוקיי, מיציתי, עשיתי פה שיאים, בא לי משהו אחר. בפרונט, מאחורי הקלעים, לא יודע. למה לכבול את עצמי? אבל אתה מדבר על לפני 30 שנה, כשאז היה עיניהם שכולם היו נשואות לאלה שכבר 40 שנה עובדים בקופת חולים בבנק פועלים. היה ערך, היה ערך זה היה נקרא נאמנות או עקביות. כן, היה ערך התמדה. בדיוק. היום אנחנו בעידן הרי כל כך, אולי הקדמת את זמנך, בגלל זה הקדמת. אבל היום יש ערך לעניין, לדיסציפלינות שונות, להתפתח לכיוונים שונים. אז זה לא התקבל בהערכה. אגב, לא רק זה, זאת אומרת, גם כלכלית, בכל זאת אני נמצא באמריקה, מדינה קפיטליסטית, וגם אנחנו שלוחה בישראל, של ארצות הברית, הרי הרבה יותר הגיוני שמישהו יגדיל את שכרו לאורך השנים, כשהוא יעבור כל 3, 4, 5 שנים ממקום למקום, ולא יהיה באותו מפעל או אותו משרד 30 שנה, ויקבל פעם בשנתיים $100. עובדתית. אתה יכול לצמוח ולגדול, ובאמת זה נורא שייך לפעם. סבא שלי, שנפטר לפני שנתיים בגיל 100, באמת לא כל כך הבין עד הסוף מה אני עושה בעבודה שלי. כאילו, למה אני עזבתי את העיתונות? במה אתה עובד? כן, איפה הפנסיה? כאילו שאי אפשר פנסיה עצמאית, כן? איפה הפנסיה שלי? איפה הביטחון? בסדר, אבל הוא בן אדם בן 100, הוא סופר היסטוריה. אפשר לצפות ממנו לא להבין את הקדמה, זה בסדר. נכון? נכון. לגמרי. אז זהו, אז גם אני כמוך לוחמת הגדרות, לא אוהבת אותן, זה מקבע, ואמרת יפה מאוד, כמה שאני גם ורבלית, הגדרות וגדר זה יפה מאוד.
אז נוציא אותם, אנחנו לא שם, אנחנו פורצי הגדרות. אז עכשיו אחרי שפרצנו את כל ההגדרות, אני הולכת אחורה אחורה, כי ככה נצטוויתי על ידי ביתי. אני רוצה לחזור לשיר שלנו לפני שאני אקבל הרחקה מהירושה. מה זה היה הטירוף הזה? לא היה בית בישראל שלא, זה לא היה סלון שזה לא נכנס לשם. לא עבר כלום בלי, זאת אומרת, זה היה מוסד. אגב, זה עדיין, אני חייב לומר, נכון. בזכות גם כי, תראי, עברו בדיוק 20 שנה, חגגנו לא מזמן 20 שנה, בגלל שחלפו 20 שנה, וכבר ההורים חושפים את הילדים, כמו שהוריי חשפו אותי לג'ניס ג'ופלין ודורס ופינק פלויד, להבדיל, אז יש הורים שחושפים את הילדים שלהם לשיר שלנו, ואפילו רואים ביחד, ויש איזה אימא ובן מקסימים, מענית שלזינגר, שהיא בת 60, והבן שלה בן 15, 16, שיש להם אפילו פודקאסט, שהם כל שבוע מעלים ניתוח של פרק של השיר שלנו. וגם הטיק טוק מאוד תורם, כמו בהרבה מאוד מקרים, שאנחנו פתאום שומעים על זמרים שחוזרים וזוכים לחשיפה. אני חושב שמה שהיה שם, מעבר לבאמת סדרה קסומה שיצרו אותה, לא, אורי גרוס ביחד. היה שם סוד קסם, היה שם קסם. היו שם הרבה מאוד דברים, אני חושב שקודם כל הכתיבה, ולקחו את הסופ אופרה והטלנובלה, אבל לא ברצינות, כאילו היה בזה המון הומור פנימי והמון קריצה. אבל אני חושב, לפחות מהצד שלי, שליקטו חבורת שחקנים, שדאז היינו אנונימיים לחלוטין, למעט נינט, שזכתה בכוכב נולד, וכמובן זה היה היסטריה סביבה, אבל רן דנקר היה בן 19, איש לא הכיר אותו. מאיה דגן, שלמדה מעליי משחק בבית ספר, איש לא הכיר אותה. פינית אבגר, אליאנה בקיאר, עמוס תמם, ועוד אנשים, זאת אומרת, ואנחנו היינו הסוג של הפנים של הסדרה, החבר'ה הצעירים, כי היה גם את חנה לסלו, וכמובן, ועליזה רוזן ועוד, אבל לקחו חבורת צעירים, עם המון תשוקה והמון התלהבות והמון אהבה אמיתית בינינו, שאני חושב שהיא עברה החוצה למסך. אני באמת מאמין שיש פרסומת ישנה שאומרת חומוס עושים באהבה. באהבה או לא עושים בכלל? נכון. אז אני מאמין שלא רק חומוס, בכלל בחיים הכל עושים באהבה. ספרים, הרצאות, תוכנית רדיו, כל דבר. אם אין אהבה, אז אל תעשו, חבל על הזמן. ואני חושב שקצת כמו חברים האמריקאי, פרנדס, שגם הם היו חבורת שחקנים אנונימית, שבאמת אהבו את העבודה ועד היום בקשר, לפי מה שאנחנו רואים ברשת החברתית. גם אצלנו, אני חושב שסוד הקסם היה, שבאמת היה חיבור בינינו, ואהבה, והתרגשות, והתלהבות, והירתמות של כולנו לפרויקט הזה. אגב, אתם חברים עד היום? בגדול כן, ברור סיבות שיש אנשים החיים. כן, אבל אליאנה בקייר ואני חברים, אליאנה היום גרה בלונדון, אנחנו נפגשים בכל פעם שאני טס לשם, פיני טאפגר ואני הופענו עד לאחרונה בהצגה ביחד, מאיה דגן גרה לא רחוק ממני, רן גר לא רחוק ממני, אנחנו נפגשים לפעמים ברחוב, כן, את יודעת, אנחנו, יש לנו קבוצת וואטסאפ, כן, כאילו, עמוס תמם, בהחלט אני בקשר איתו. כמה עונות זה היה? זה היה 4 עונות, שבעונה השנייה חלקנו התפזרנו, אני עברתי לסדרה אחרת, שהיא גם אגב עד היום היסטריה השמינייה, זה היה לצופי הוט, אז אני הייתי יש לי בשמינייה, רשימה, ומדי פעם יובל, יש לי רשימה, השיר שלנו, הפיג'מות, יש לי רשימה מהילדה שלי, על מה נכון. אני צריכה להזכיר, כן. אז באמת זכיתי להיות שותף ביצירה, זאת אומרת, שוב, אני הייתי בורא קטן, אבל באמת זכיתי להיות שותף בשלוש סדרות מאוד משמעותיות, שבאמת עד היום רואים אותם, השיר שלנו והשמינייה והשועלים. עד היום אני הולך ברחוב, אנשים מגיבים על סך העשייה שלי, אבל הרבה פעמים מדברים איתי על השיר שלנו, או על השמינייה, או קוראים לי בשם של הדמויות, וזה נכון. מקסים, וזה נחמד, וזה זכות מאוד גדולה, למרות שזה היה באמת לפני 20 שנה, שזה ברזומה שלי. זה מקסים, זה באמת עשייה, זה זכות, זו זכות להיות בכאלה צמתים. תקשיב, כן, זה לא אני חייב להגיד הצמתים שלך. אפרופו לא רק זכות, כי הצמתים הרבה, שלך, זה הצמתים מה? של, אני אומרת, זה לא רק בצמתים שלך, זה בצמתים של על מי השפעת, כן. על איזה ילדים חוו, וזה ממש לגדול. יש דור שגדל על הסדרות שלך. כן, לגמרי, ואני חייב להגיד שהרבה פעמים אני רואה אומנים שיש להם ברזומה כל מיני פרויקטים שבאמת היו מאוד מאוד גדולים, והם כאילו קצת מתכחשים לזה, והם לא רוצים שידברו איתם על זה יותר, כי זה כאילו לפני 20 שנה, ויש לי משהו חדש עכשיו, ואני חושב שזה באמת זכות, זאת אומרת, שחלפו 20 שנה, ואני אומר, וואה, לא יאמן שאנשים על בסיס יומיומי מגיבים אליי ברחוב, כאילו זה שודר לפני שעה בטלוויזיה,
וגם מה זה אומר על זה שמזהים אותי עדיין? האם הזדקנתי בחן? לחלוטין. לא הזדקנת, אתה עדיין לא הזדקנת, אתה כרגע רק התבגרת. חכה, התבגרתי. שתגיע לגילי, כשתבוא עוד ה-60, כבר נוכל להחליף את הניסוח. עד אז אתה רק אוקיי. מתבגר. מתבגר בסדר גמור. משתבח, קו נטוי כזה, אבל זה. כן, אז זהו, אז אמרת שחיים, חיים מנצחים את החיים רק כשעושים אותם באהבה. זאת אומרת, זה אתה נכון. מבין, זה סוד הקסם. מה שלא עושים באהבה, אגב חומוס, עדיף לא בכלל. זה באמת מה לגמרי. שמתרבה את ההחלטות שלך גם ברמה האישית והמקצועית, כאילו, אם אתה לא אוהב משהו, אתה לא שם. לחלוטין, אפרופו כל העשייה והזיגזוג לפעמים ממשחק לכתיבה, מכתיבה ספרותית לעיתונאית או יזמויות עסקיות, כן, כשאני מרגיש שאני נמצא בתקופה שמיציתי משהו, אומר אוקיי, בוא נניח לזה, נגיד משחק. באמת אחרי מי 6 שנים רצופות של יום יום בתיאטרון, הצגות כמו סלאח שבתי ושופרה וכל מיני דברים נוספים, בטלוויזיה על בסיס יומיומי, הרגשתי שקצת נשחקתי באופן טבעי, נכון שזה כאילו זוהר וזה, אבל זה לא משנה, זה כל אחד, בסופו של יום זאת עבודה. ונשחקתי והתעייפתי ויש לי עוד יכולות ובא לי, בא לי, בא לי להחצין אותם. אז הלכתי לספרים ובאמת היה תקופה, עשור שכל שנה כתבתי ספר אפילו 2, ועכשיו אני נגיד נמצא בתקופה של אוקיי, אני אומר 19 ספרים, אפשר גם פה קצת לנוח, אז לאחרונה חזרתי לתיאטרון, ואני עכשיו בכלל עובד על מחזה שאני כותב לתיאטרון בעצמי. זאת אומרת, אני, כן, ברגע שאני מרגיש שקצת משעמם לי, ושעמום זה, אתה משייט לדיסציפלינה אחרת. כן, וגם אני מרגיש שברגע שמשעמם, זה בסופו של דבר משפיע על התוצאה, אז למה לעשות משהו בכוח? אז אני מעדיף להגיד, אוקיי, אני בהפסקה. עכשיו, מבלי לצאת בהצהרות לאומה, כן? לכן כשלפעמים אומרים לי, פעם שיחקת, אתה כבר לא שחקן, אתה כן שחקן, אתה כן סופר, אתה לא סופר. בגלל זה אני לא אוהב את ההגדרות, כי היום ככה, ומחר ככה, ואולי, אולי מחר אני אלך לפוליטיקה, לא יודע, כאילו, הכל פתוח. נכון, לחיי החיים, לחיי החיים ומה שהם נותנים לנו. וכתבת באיזשהו מקום שאתה מערער על סמכויות, ואני קוראת את זה ואני אומרת, מה, הוקרת החיים שלך? כאילו, מה זה, יכול להיות שזה לא רק אני, יכול להיות שזה לא רק אתה, יכול להיות שזה הרבה אנשים שרק לא אומרים את זה. אני הייתי נחשבת למורה, ממש אנטיתזה לכל מה שמורה צריכה להיות. בעליל לא זה, מנשקת את התלמידים שלי, מחבקת אותם, מחכה להם בסוף אחרי כאן, לראות איך היה להם, והם ידעו שאני מחכה להם, והיה להם חשוב לספר. וזה לא כל כך עבר טוב במשרד החינוך. אני נלחמתי ועשיתי מלחמה שלי, וצלחתי, תודה לאל, והתלמידים שלי הצליחו, אבל הייתי לא ממסדית בעליל, ואני אומרת, תראי זה, איזה קטע, אנחנו בהפרשי שנים רבות מאוד, בהפרשי, בפערי מקצוע שונים, ועדיין יש אנשים כנראה כמונו בדיסציפלינות שונות, שלא מוכנים לקבל את הנושא הזה של מוסכמות של מישהו שמלמעלה יושב וכותב, ואולי אין כן. לו שום הבנה בזה. כן, כי בעצם מי החליט? מי החליט? מישהו לפני 50 שנה, 100 שנה, 200 שנה, מה נכון, מה הנורמה? זאת אומרת, אני חושב שבאמת דברים משתנים. זה כמו למשל סתם, כשאני מרצה על כתיבה. אז אני אומר שהכתיבה של המאה ה-21 שונה בתכלית מהכתיבה של המאה ה-19. זאת אומרת, כאילו אם תקריא ספר אבא גוריו, אנה קרנינה, לפני באמת לא מיליוני שנים, 100 שנה פלוס מינוס, ותקראי אותם היום, מלאכת הקריאה היא מאוד מאוד מורכבת. כי הקצב הוא נורא איטי, ושמונה עמודים של תיאור בית, ודברים שאי אפשר היום. אז לו מתאים אני היום לכל אכתוב, לו היום אני אכתוב כמו הסופרים של פעם, כי אני רוצה להיות בחשיבות, כמו דוסטויבסקי, לא יקראו אותי. אני צריך לנוע עם הזמן. ולפעמים בתוך מערכות, הזכרת מערכת החינוך, אז אני עובד לא מעט עם מערכת החינוך כמרצה, מערכת החינוך, מערכת הצבאית, גם שם היו לי לא מעט תקלות, כן, קשה להם הדבר הזה, ושאלת בתחילת הדברים, אמרת, מה, יכול להיות שכולם חושבים את הדברים? אז התשובה היא כן, אני לא יודע אם כולם, אבל אני חושב שהרבה אנשים חשים דברים נוספים, אבל מעטים הם האנשים שפועלים עזים. בניגוד לנורמה, ויותר מזה אומרים את זה, ועוד בקול רם. נגיד, אני יכול להגיד לך שאחד התפיסות שיש לי, שאני מדבר עליהם, אחד מהספרים שלי, אני מדבר עליהם בהרצאות להורים, שאני ככה אומר שבהומור, שכשהבנות שלי יגיעו לבנות, יהיו בנות 21, יש לי אחת עוד מעט 16, ואחת עוד מעט בת 11, מה שנקרא גיל ההתבגרות,
שלי בהצלחה. אמן. כן, אז אני אומר, כשהם יגיעו לגיל 21, הם יקבלו ממני צו פינוי מהבית ומענק שחרור 5,000 שקלים, ואני אשלח אותם לדרכם. לא כי אני לא אוהב אותם, להפך, כי אני מאוד אוהב אותם, ואני רוצה שהם יצאו לעצמאות. וכמובן, מיותר לציין שאני גב מאחוריהן. ואמרתי את זה בכל מיני הזדמנויות, בהרצאות, בטלוויזיה, בספר, בחלק מהתגובות מאוד מאוד קשות למה שאני אומר. כאילו אתה מגרש את הילדות שלך, ואיך אתה מדבר, והמציאות בימינו זה נורא יקר, ואי אפשר... עכשיו, א', זה תפיסתי הפרטית. אני לא כופה על איש דעה, אני רק משתף במחשבות שלי. אני חושב שאבל ההבדל הוא בזה שאנשים, אולי הרבה חושבים דברים מסוימים, אבל מעטים אומרים או עושים, וזה בדיוק ההבדל. ואני חושב שזה נורא מתחבר לכל העשייה שלי, בספרים התיאוריה הזאת ובהרצאות. שלך, יובל, מאוד מתאימה לתיאוריה האמריקאית שאומרת, הם פה יותר עושים את זה אחרת, כי פה נותנים בעיטה בגיל 18 לקולג' ושלום, ואל תבוא לי בחלום, וישר כן. הם עוברים ישר לדאונסייז, מצמצמים את הבית, עוברים מחמישה לשני חדרים, כאילו גם אתה רוצה לחזור, אין לך לאן. זאת אומרת, יש משהו מאוד, זה הישראלים פחות. הישראלים עדיין רוצים את הילדים לידם, כן. יש משהו שונה בתפיסה. אבל הקטע הוא ללכת קדימה, כמו שאמרת. למשל, אני לא זוכרת מי אמר לי באחד הראיונות, טליה, את מטפסת על הר, אם את עוצרת, את מדרדרת. וצריך ללכת קדימה, והעידן הזה, אנחנו חיים בעידן שהקצב גדילה הוא מטורף. מטורף. מי שאמרת שישב ויכתוב היום כמו דוסטויבסקי, אתה יודע מה, לא רק שלא יקראו אותו, גם לא לדעתי, גם לא יהיה מוציא לאור שיסכים לפרסם את הספר. בוא נתחיל מזה. אף אחד לא נכון, יקרא. זה לא שם. לחלוטין. אבל מבינה, אבל גם זה, אגב, דברים שאני אמרתי, כי הוצאתי לפני כמה שנים ספר שעוסק בכתיבה, בעצם טיפים לכתיבה, וכתבתי את הדברים האלה, וכתבתי שהכתיבה היום צריכה להיות יותר מהירה וקצבית ודלילה. עכשיו, זה לא אומר שאם אתה דליל, אם אתה מהר, אם אתה קצבי, זה שטחי, זה ממש לא אומר. ואני חטפתי על הראש מכל המבקרים, הספרותיים, החשובים, זה שאני מעודד פה לשטחיות של הכתיבה, וזה ממש ממש לא נכון, כי יש ספר נהדר שיצא לפני 3-4 שנים וזכה בפרס ספיר, שנקרא "איך לאהוב את ביתך", שכתבה הילה בלום. וזה ספר שזכה בפרס ספיר, והוא באמת מהספרים המוצדקים, מומלץ לקרוא אותו. וכל פרק בספר הוא בין עמוד לשלושה עמודים. כמו חץ בלב, קצר, אבל פוגע. והנה לראיה, זאת אומרת, בעצם מה שאמרתי, צדקתי. אכפת לך? אכפת לך מה אומרים? זה מבקרים וזה, זה כאילו מזיז לך? לא, ממש לא. זה לא אמור לעצב לך את ה... אתה כבר... לא, תראי, תראי, לא, תראי, קודם כל יש את המונח ביקורת בונה. אני לא מאמין שיש דבר, ביקורת בונה. ביקורת זה לא דבר בונה, זה גם אני חושב. שוב, גם תלוי מי אומר לך את זה, אם זה בת, בן זוג, ילד שלך מעיר לך, קולגה בעבודה, אז ביקורת זה אף פעם לא נעים. גם כשאת אומרת לבעלך, תשמע, לא ניקית את הבית, לא יודע, לא זרקת את הזבל, זה לא נעים. אז תלוי מי האנשים שאומרים לך את זה, בוודאי האנשים המלומדים במרכאות. לא, אני הרבה פעמים אני רואה פערים, לאו דווקא בביקורות שעליי, אבל ביקורות שהביקורת מהללת איזה ספר, סרט מסוים, אתה רץ לקולנוע, אתה נרדם אחרי 5 דקות. ולהבדיל, ההמונים קובעים שסרט מסוים הוא שלאגר, והמבקרים עניי הטעם מתפלצנים עליו. והרבה פעמים יש פערים. אולי כשהייתי צעיר יותר, בתחילת הדרך, כשהיו כותבים עליי דברים, זה היה אולי מטלטל אותי ליממה, ליומיים, זה. היום ממש לא, אני גם יודע כבר לזהות מתי זה מגיע ממקום נקי, ומתי זה מגיע ממקום מזלזל. ואני גם יודע להבחן גם מתי קראו ספר שלי, ובאמת קראו אותו במלואו ולא רפרפו בו, אני ממש יודע לזהות את זה. לא, אני אפילו היום כבר לא טורח לשלוח למבקרים. אמרה לי יש אחת משרד איכות. החברות היוצרות, היא אמרה לי, טליה, זה לא מה אומרים עליי, זה מי אומר את זה. יש אנשים שבמהות שלהם, הבוקר הטוב שלהם, עמוד השדרה שלהם, זה להוציא רעלים. זה הם. ולכן אם מישהו יגיד לי, זה וזה אמר זה, אני בכלל ממשיכה, אני אפילו לא מתעכבת דקה, זה מי אמר את זה. אם זה כן. מישהו שאת מתייחסת אליו כאדם רציני, אדם חושב, אדם עם שיקול דעת, זאת אומרת, אוקיי, בוא, אני אקרא את זה עוד פעם, אולי באמת זה. אבל זה רק מי אמר, זה רק מי. ויש כאלה כן. בעמדות מפתח של כתיבה,
שיכולים לזרוק, להרוס עולמות של אנשים שהם לא כל כך הוגנים. נכון, אני חושב שאני משתמש במילה המדויקת יותר שלך, התבגרות. אז ככל שאני מתבגר, אני באמת, זה באמת פחות מטריד אותי, כאילו הדברים האלה, ואני חושב שאני נורא משוחרר כבר מהמקום הזה. שוב, זה נגזרת מגיל, זה נגזרת מעשייה. אני מרגיש שהוכחתי את עצמי כבר, ואני לא צריך שמבקר יחזק את זה שאני טוב או לא טוב, כן. או לחילופין שאני מקשקש קשקושים. את יודעת, אחת הביקורות, מה לעשות, אתה זוכר את הביקורות, בעיקר הרעות, הן הולכות איתך. אני זוכר שכשהספר הרשימה, שנמצא היום ב-20 מדינות, שהיה במשך תכף נדבר 34 שבועות, עליו, תכף כן, נדבר עליו. שהיה במשך 34 שבועות ברציפות, מקום ראשון ברשימת רבי המכר בישראל, ואני בכוונה מציין את הדבר הזה, לא בכדי עכשיו להתרברב. אחת הביקורות שעל הספר היה באתר וואלה, שאחד המבקרים כתב, שזה היה כזה סיכום שנה, אירועי התרבות המביכים של השנה. אז כתבו על מירי רגב שרבה עם מירי, עם גילה אלמגור, וכתבו על יאיר גרבוז שאמר משהו על מזרחים, ובתוך הרשימה, שבאמת של אירועים מביכים, היה כתוב שהספר הרשימה, אירוע מביך, בלה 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 בלה. ואני זוכר שהסתכלתי על הטקסט, והיה ברור לי שאגב, הבן אדם לא קרא את הספר, ואמרתי, למה? כאילו, למה בן אדם צריך לכתוב את זה? זאת אומרת, מה עשיתי לא רע? באתי לעשות טוב. אז לא אהבת, לא התחברת. למה לכתוב? זאת אומרת, אני יכול להבין מירי רגב וגילה אלמגור, באמת קרב מביך ומכוער. מה עשיתי? למה? אז הבנתי באותה נקודה, וואלה שטויות. איך אמר השיר אריק איינשטיין, איך אתה ישן בלילה? כן, מעניין. מעניין איך הבן אדם נכון. מתעמת. מאוד מעניין. בוא נדבר על מחולל החלומות הזה שלך, על המעבדה להגשמת חלומות. אני קוראת את המושגים האלה ואני אומרת, וואו, איזה כיף להטמיע מושגים כאלה בבני נוער. אמר לי מישהו באחד הראיונות, עליה, יותר קל לעצב ילד מההתחלה מאשר לתקן מבוגר מקולקל. ואני אומרת, צודק. מאוד, למה הזדהיתי עם זה מאוד? כי כשהתחלתי ללמוד נהיגה בת 20, לא יודעת מה, עוד בבאר שבע דאז, שאל אותי המורה לנהיגה, תגידי, את נהגת פעם? ואני נבהלתי מהשאלה, כי אנחנו בנות מאוד טובות של אבא ואמא, משרד החינוך וזה וזה, מה זה נהגת פעם? אני חושבת שאני קרימינלית, ואני ככה בחצי התגון אומרת לו, לא, לא, לא. אז הוא אומר, לא, אל תדאגי, אני רק רציתי לוודא, כי יותר קל לי ללמד מישהו שלא נהג, מאשר מישהו שכבר נהג וצריך להתחיל אותו את הכל לתקן לו. ואז אמרתי, איך נרגעתי, חשבתי שהוא רוצה להגיד משהו לאבא, שעשיתי משהו לא טוב, והייתי בת 20, תראה את ה... יותר קל להתחיל מההתחלה נכון מאשר לתקן. ואם היו לוקחים את הילדים שלנו מגיל כלום, וטומעים בהם, מטמיעים בהם, ומאלצים אותם להכניס ל-DNA את הנושא של חלום, וואו, זה היה פותח את הכל. מה עושים עם החלומות? כן. טוב, תראי, זה נושא חלומות, אני יכול לדבר עליו אין סוף. את יודעת, אני בדיוק משיק השבוע סמינר חדש, שנקרא הפריצה, שהוא מיועד לאנשים שהגשימו חלום, בעיקר חלומות אגב עסקיים, יש להם עסק והם רוצים להיות מובילים יותר, להיות אוטוריטות, להיות פורצי דרך. ובדיוק, זה סמינר של 6 שעות, וסיימתי בדיוק את כל המצגת ואת כל הדברים, ועשיתי היום הרצה על כמה קורבנות ממשפחתי. ואמרתי, וואי, הייתי יכול לדבר עוד 10 שעות על זה. אני חושב שנושא החלומות הוא נושא מאוד רחב, הוא מאוד מרתק. אפרופו העולם שלנו היום, שדיברנו עליו מקודם, באמת זה עולם של שפע, ושל אין סוף אפשרויות. ולאין סוף אפשרויות יש המון יתרונות, אבל גם המון חסרונות. בדיוק. כי אנחנו בעידן נורא מהיר, נורא תזזיתי, נורא מצפצף, וגם נורא חסר סבלנות. אנחנו טק טק בטינדר, בטיק טוק, טק טק, 10 שניות, 2 שניות, כאילו, אין לאנשים סבלנות, ואנשים מחמיצים דברים. וחלק ממה שאני מנסה ללמד, גם בבתי ספר, גם בארגונים, גם אנשים פרטיים שבאים לשמוע הרצאות, בכל מיני פורמטים, וגם דרך הספרים, זה סבלנות ואורך רוח, ולבנות תוכנית, כמו שיש תוכנית עסקית, לבנות תוכנית לחלום שלך, מה הצעדים, מה השלבים. זה שמישהו כותב, לא יודע מה, להיות מיליונר. אוקיי. נחמד, לא זה מספיק. אחלה,
חלום לגיטימי, שיהיה מיליונר, לזכות באוסקר, לא משנה מה. מה אתה עושה? מה הצעד הראשון? ואנשים, יש להם כותרת, שזה שווה כלום, והם לא מתחיל, אין להם את הצעד הראשון, או לחילופין, הם לא מוכנים, זה יותר חמור, לעשות את המסלול המלא. כי היום הריאליטי מאוד בדרך. מאוד, הריאליטי נורא, נורא השפיע עלינו ושינה תודעה. כי את רואה מישהו בטלוויזיה, נגיד נטע ברזילאי, הולכת לכוכב הבא, תוך 3 חודשים זוכה, תוך 3 חודשים נוספים זוכה באירוויזיון, וואו, מטורף. עכשיו, עם כל הכבוד, ויש לי המון כבוד אליה, והיא סופר מוכשרת, האם נטע ברזילאי זהו? היא, מה שנקרא, היא הגיעה לשיא? ממש לא. זה, עכשיו מתחילה העבודה שלה. ואני מנסה בהרצאות ובספרים שלי ללמד את האנשים את מה שבעיניי הוא מובן מאליו, של שנייה, לא להתבלבל עם הריאליטי. יש מסלול ויש דרך, זה לוקח שנים, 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 שנים. זה אגב מתחבר לעולם הישן שדיברנו עליו, של פעם, של סבא שלנו. שכן, היה שם התמדה. אתה יכול לעבור מחברת הייטק אחת לחברת הייטק אחרת, כאילו כל 5 שנים, אבל אתה עדיין בתוך עולם ההייטק. גם אני משחק, אני כותב, אבל אני בעולם האומנות. אני צברתי דרך, ביצירה לחלוטין. בדיוק, אני לא פתחתי שוארמה. כאילו, ואז הוא אומר, רגע, הוא מסעדן, אגב, זה גם יכול להיות שאני יום אחד אהיה מסעדן, לא יודע. שזה גם בסדר, שבן אדם בגיל 40 מחליט להחליט, אני משתי חבר, בגיל 40-45 הבעלים, כאילו, זאת אומרת, התהפך עליהם, מה התהפך? שום דבר לא התהפך, אתה באמת עושה איזשהו חשבון נפש, ואומר, עד היום עשיתי זה וזה וזה, בא לי משהו אחר, שזושהי כמיהה לשינוי, ובאמת אנשים עושים, מלהיות בעלה של חברה, היה בצבא קבע המון שנים, והלך ללמוד להיות שף. היום הוא שף של אירועים פרטיים, אחד המובילים והטובים, כי כל דבר שהוא עושה, עושה ברצינות רבה, זה מה שמאחד את כל החלומות שלו, אבל מה, מצווה קבע למטבח, כאילו, לפעמים אתה רוצה משהו אחר, it's okay to maneuver, בין דיסציפלינות, לא חייב. לגמרי. אני יכול להגיד לך שהספר הבא שלי, שיצא בטח עוד שנה, כי אני בתהליך עבודה עליו, זה רומן, ואני לא אכנס לכל הסיפור, כי זה כאילו עדיין, אני ככה שומר את זה לעצמי, אבל אני יכול להגיד את השם שלו, שאני מאוד אוהב. השם של הספר נקרא מחר יהיה אחרת. זה על אישה שרוצה שמחר יהיה אחרת. היא נמצאת באמצע החיים, והיא רוצה, ואני ממש מעודד את האחרת הזה. זה בסדר גמור. זה כיוון נהדר להיות אחר. הרפטישן הזה לפעמים קצת מייבש ומאיזה, מצמצם. זה מצמצם. בוא נעבור רגע על, היי רשמן, אני פה בגלל אשתי. איזה קטע, חברה הזכירה שאתה שיחקת גם ב"אני פה בגלל אשתי". כל הכבוד נכון. לכם שאתם מאורות. אני מקבלת וואטסאפים תוך כדי. אני פה נכון. בגלל אשתי, מה, זו הייתה הצגה גדולה. זה, קודם כל זה עדיין, זה הצגה שחודשה לאחרונה, לפני שנה וחצי היא חודשה. אולי בגלל זה היא זוכרת. כשהיא יצאה לפני 20 שנה היא באמת הייתה שלאגר נורא גדול, וגם עכשיו היא שלאגר מאוד גדול. זה מספר על 3 זוגות שמגיעים למדבר, לאיזושהי סדנה אצל דוקטור Happy Marriage, שזה אני. מגיעים לסדנה, והדוקטור Happy Marriage הוא מטורלל לא פחות מהזוגות האלה. זו הצגה מאוד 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 מצחיקה, מאוד כלילה, מאוד מצחיקה, ויש בה גם הרבה אמת. יש קטעים שאני מדבר לקהל, ולקראת הסוף בעיקר, שאני פותר את הדברים לזוגות, חלק מהזוגות מתחזקים, חלק מהזוגות נפרדים, ואני ממש רואה בקהל אנשים, אני מסתכל עליהם ומדבר עליהם, אני ממש רואה אנשים בוכים, הסימונים נופלים. אנשים מהנהנים, כן. כמה שזו הצגה באמת במשקל נוצה, היא אמיתית, היא על החיים, אני חושב שבגלל זה היא נורא מצליחה. ההצגה רצה כבר 1.5 שנה, אני בשביל להסיר באופן טבעי, ההצגה הופסקה בגלל האירועים, ולפני 3 חודשים בערך התיאטרון חזר לעבודה, 4 חודשים, אני הרגשתי שאני לא מסוגל לחזור, להיות happy happy, שקשה לי. והכניסו מחליף במקומי. אז מדי פעם אני אולי אגיח פה ושם, אבל כרגע אני פרשתי. יש משהו שאתה יותר אוהב? אתה אומר בכתיבה, לא יותר אוהב, יותר אתה, יותר המהות שלך. יש אנשים שמשלמים, למשל, הם פורחים, יש אנשים שכשאני שם אותם מול במה, כן. יש משהו שאתה שם מרגיש שאתה נמס מאושר?
תראה, קודם כל, אני אוהב, אם זה לא ברור, את כל מה שאני עושה. כן. אבל זה קצת כמו לשאול, אגב, איזה ילד אתה אוהב, את הילד הזה או את הילד הזה? אז קודם כל, אני אוהב את שתי בנותיי, ויש תקופות שאני אוהב ילדה אחת יותר, כי היא עושה איזה משהו נורא זה, ויש תקופה שאני פחות, אחת באה לי פחות טוב, כי היא עושה דברים כאלה ואחרים, אבל אני אוהב את שתיהן ודואג לשתיהן. אני חושב שהשאלה היא, זה לא אם אני יותר אוהב, זה איפה אני מרגיש יותר בטוח. יש משהו בעולם המשחק מאוד מאוד מעורער בה' ובעין. אתה עלה נידף ברוח. זה לא משנה כמה שיחקת, ואם אני תפקיד ראשי בהצגה, אני אף פעם לא יודע איך אני באמת. כשחקן אתה לא רואה את עצמך. אתה לא רואה את עצמך, אתה כן מרגיש שהיום הייתי יותר חלש, הייתי היום יותר חזק. אתה לא יודע, וגם אתה לא יכול לתקן, כי זה הצגה בלייב, והיא נגמרה, זהו. ואם זה אגב סדרה, אז עוד יותר גרוע. סילמו אותך, ואז 20 שנה רי-ראנס. לעומת זאת, בכתיבה, אני מרגיש הרבה יותר בטוח. כי אני יכול לשבת, לכתוב, להדפיס את זה, ולהסתכל על זה מבחוץ, לקרוא את זה, ולהגיד, זה טוב, או זה רע. העין שלי עובדת יותר טוב, העין השלישית הזאת עובדת יותר טוב, ושם אני מרגיש יותר בטוח בכתיבה. ובמשחק אני יחסית חסר ביטחון, כמו אגב, הרבה שחקנים אומרים את זה, ואני לא עכשיו בזה מיוחד. הרבה שחקנים ואומנים הם חסר ביטחון כזה. כן, הייתי טוב, באמת, הייתי טוב, כי אנחנו לא רואים את עצמנו, אנחנו לא יודעים, למרות המחמאות וכל הדברים האלה. אז ואני גם נורא אוהב, אולי זה קשור לזה שאני בן יחיד, אני נורא אוהב להיות עם המחשב. אני והמחשב, אני יכול לבלות שעות עם המחשב. אני חושבת שבכתיבה אתה יכול לחזור ולתקן. נכון. מה אחרי צילום, או כשנגמרה ההופעה, בוא, מה שהיה היה כן. וזה הסתיים. הקטע של הכתיבה הוא באמת, יש לו איזה back and forth כזה, שאתה יכול, יש לך איזה שיח עם עצמך. כן, שוב, יש יתרון וחיסרון לכל אחד מהדברים האלה, זאת אומרת, גם יש משהו נורא כיף ומרגש בהצגה או בהרצאה, שזה לייב, ואתה כאילו, ואתה כל פעם אומר, מה יהיה היום? כי זה נורא מושפע מהקהל, נורא מושפע, את יודעת, אני כמעט כל יום עומד על במה, בין אם זה בהצגה, בין אם זה כמרצה, אם זה בארץ או בעולם, וכל יום, אותו טקסט שאני אומר, 13 שנה, נגיד עם הרשימה, יכול להיות לגמרי אחרת, באנרגיה אחרת, כי זה מושפע מהקהל, אני מגיע לאיזה ארגון שיש שם אווירה קשה, ממורמרים על הבוס, אז כולם כזה באנטי, ואני אקבל את האנטי הזה, כאילו, ואני יכול לבוא למקום, אני יכול לבוא להרצאה שקנו כרטיסים, וכמו סטנדאפיסט שאומר ערב טוב והקהל כבר צוחק, אז אני אגיד ערב טוב וכולם יגידו וואו, איזה מעורר השראה, כאילו, כולה אמרתי ערב טוב. אז אני חושב שזה, יש משהו גם בזה נורא, אתה חי, אתה אלייב כל הזמן, כאילו, אתה על יודע מה במה. אתה אומר עכשיו, יובל? אתה מדבר על האנרגיה שבאה מבחוץ. היה ברדיו לפני שבועיים דוקטור גיל יוסף שחר של רפואת הרמב״ם, המדהים הזה. הוא אומר לי, טליה, יותר מאשר מה אתה אוכל, זה איך אתה אוכל. אם אתה אוכל כשאתה כועס, את האנרגיה של הכעס אתה מעביר לאוכל, אתה אוכל רעל. ואתה אומר את זה, ואני אומר, תראה איזה הקבלה יפה. כשאתה מול קהל לגמרי. פעיל, או לא תומך, או נגטיבי, זה באמת, זה הקטע של האנרגיה. לגמרי. אגב, יש סרט שראיתי אותו לאחרונה, ראיתי אותו בעבר, אבל מומלץ בחום, שנקרא בליפ, סרט שיצא לפני 20 שנה, שהוא סרט דוקומנטרי מאוד מעניין, הוא נמצא ביוטיוב, גם What's the name בתרגום of the באנגלית, bleep? בעברית, בליפ. רק בליפ, או what's the bleep, או what is the... וואי, בליפ, אבל תעשו בליפ ותמצאו את זה. והוא מדבר שם גם על הכוח של, זה קצת כזה מהמשפחה של הסוד, The Secret. הוא מדבר על כוח המחשבה, וממש עשו שם ניסוי מדעי. לקחו שתי קערות מים, וקערה אחת בירחו את המים, ממש בירחו את המים, וקערה אחרת קיללו את המים. בבקשה. ובדקו במיקרוסקופ את טיפות המים, וראו שבמים המבורכים יש כמו פתיתי שלג, ובמים המקוללים הם עכורים. עכשיו, זה מדעי, כאילו, עכשיו, אנחנו בני האדם, גוף האדם מכיל... What the bleep do we know? What the bleep do we know? ככה אוקיי, זה אז הוא... ביוטיוב. אוקיי. מצוין.
כן, ועכשיו גוף האדם, אני לא טועה, מכיל 90% מים או 70% מים, משהו כזה. אז כן. תחשבי, אפרופו מים ואפרופו לקלל או לברך את האוכל שלנו או את המים, אני חושב שלכוח המחשבה והגישה יש חשיבות מאוד גדולה. אני נגיד אדם מאוד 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 אופטימי ומאוד מאוד חיובי, לא יודע אם אופטימי תמיד, אבל חיובי. אני מאוד מאוד חיובי בצורה קיצונית. נכנס לקטע ואני של חושב שתכנות... רוחניקיות. מה? יש לך קטע רוחניקי? אתה מחפש עם לא. תודעה וכזה, או אתה מקבל את העולם כמו שהוא? לא, דווקא אני ממש לא רוחניקי, למרות שאגב, אני מרצה המון בפני קהלים דתיים וחרדים, שהם תמיד אומרים לי, וואו, אתה אדם מאמין. ועכשיו אני אומר להם, א', אני מאמין גם באלוהים, אבל אני מאמין בעצמי. אני מאמין שאני יכול להגשים חלום. אני באמת מאמין שכל מה שאני ארצה לעשות בחיים, אני יכול לעשות. הלא ואני לא זה. אומר את זה, מה? זאת לא תמצית האלוהות? לא יודע. לא יודעת, אנחנו בצלמו. לא יודע, אנחנו, לא יודעת, כאילו, קטונתי, כן, אוקיי. קטונתי, אבל אני אומר, זאת אמונה פנימית שלי, ואגב, אם אני מסתכל אחורה על הרזומה, אז וואלה, כן, עשיתי לא מעט דברים, חלקם גדולים, גם בארץ וגם בעולם. ושוב, אני לא אומר את זה מתוך יהירות והתנשאות, אני יכול הכל, להפך, אני אומר את זה בצניעות, אני מרגיש שאני יכול הכל, ואני קם ככה בבוקר, אני יכול להגיד לך שבאמת, אני אדם שבאופן סדרתי, מגשים כל חלום שיש לי. תגדל ככה גם את הבנות שלך? כן, אני מנסה, את יודעת, שוב, יש להם גם את האישיות שלהם, ואת יודעת, אני מדבר על זה, אגב, יש לי פודקאסט שנקרא המעבדה להגשמת חלומות, מי שרוצה חפשו זה. בספוטיפיי ויוטיוב, ולא מזמן הקלטתי פרק שעוסק האם ניתן להיות אופטימיים ולתקן פסימיות. בגדול אפשר על הכל לעבוד, אבל גם יש גם, וזה מדעי, אנחנו גם נולדים עם DNA, עם פסי DNA, ויש אנשים שהם ב-DNA שלהם יותר פסימיים. עכשיו, אפשר לעבוד על זה ולשפר את זה, אבל יש לי, את יודעת, כל ילדה עם העולם שלה, ברור שהן גדלות בבית של אבא מאוד אופטימי ומאוד חיובי ומאוד מאמין שאפשר הכל. וזה חלק, אגב, זה נוכח אצלנו אפילו בארוחת שישי. אני יכול להגיד לך שבארוחת שישי, אני מזמין את האנשים גם לאמץ את זה. יש לנו, אחרי שאנחנו אוכלים, מקשקשים וזה, יש לנו סבב שכל אחד בשולחן אומר שני דברים. אחד, מה היה לו כיף השבוע, ולמה הוא מחכה בשבוע הבא. והדבר השני, איך הוא מרגיש מ-1 עד 10, ולמה. מדד האושר, כן, לבדוק את מדד האושר המשפחתי. והרציונל שעומד מאחורי זה באמת, א', לדעת להעריך את הטוב, להגיד מה היה לי טוב בשבוע שעבר ומה יהיה לי טוב בשבוע הבא, וזה לא תמיד קל להגיד את זה, בטח לא בתקופה הזאת בישראל, עם כל המלחמה, שכל יום באמת נראה אחרת. וגם מה שלומי, כן? בדיוק אמרתי בשבוע שעבר ששלומי שתיים, כאילו למרות שיצא לי ספר חדש, ולמרות שזה, כי אני לא יכול לבודד את מה שקורה במדינה, אז אני מרגיש שתיים. ואני חושב שברגע שאני מנסה ללמד את הבנות שלי לדבר רגשות, ולדבר תחושות, ולראות את החיובי, וגם כשמישהו אומר שהוא מרגיש 2 או 3 או 5, אז מנסים לחשוב איך נעלה את זה ל-7, 8, 9, 10. אז אני מנסה להעביר את זה הלאה, ואת יודעת, אני מניח שיש דברים שנצרבים ונקלטים. שוב, יש לי גם בנות בגיל ההתבגרות, אז באופן טבעי אני כרגע פחות מעניין אותם. וגם חייב למרוד. כן, אני משתדל, אני טרי בנושא, זה חדש אצלי גיל אז ההתבגרות, תאפשר אבל... להם. ילד צריך לא, שיהיה ברור, לו מרחב ברור. טעויות. ילד, הם צריכים למרוד. זה חלק כן, תתן, כן. בוודאי. אני משתדל לא לקחת את זה אישית. ברור, ברור, זה לא קשור. זה לא קשור. אני מורה של תיכון 200 שנה. המערך ההורמונלי שתוקף אותם והצורך בלהיות ייחודיים ואינדיבידואליים ולבנות אישיות לא קשור לאמא ולאבא. הם רוצים למצוא את המקום שלהם בעולם. מאוד כן, טבעי, מאוד טבעי, מאוד יפה בעיניי. רק קצת את הגבולות להגיד שאפשר לגדול, אבל לא צריך לשבור את הכלים. אבל נכון, עוד נכון. כן, בהחלט לתת להם איזה חד משמעית. איזה כיף זה. איזה כיף זה. אבל אני רוצה להגיד לך משהו ככה, לפני שנברח ותיעלם לנו השעה. יש פער מאוד גדול, שאגב הוא לא רק אצלך, בין אנשים שמאוד מוחצנים, הקריירה שלהם מוחצנת, הם ידועים בכל בית כמעט, על תפקיד זה או אחר, על עסקה זו או אחרת, ובקטע של החיים הפרטיים,
יש איזו אנונימיות, סגר, גשרים, סייגים, ושומרים על מאוד, כאילו, איך, אחת השחקניות אמרה לי, אני חושבת, סופי צדקה אמרה לי את זה. שסופי מופיע איתי ב"אני פה בגלל אשתי". או, אז, או, היא מתוקה, היא כזאת היא מתוקה. מתוקה, היא נשמה טהורה. זאת אומרת, אני חושבת, היא אמרה לי בריאיון, אי אפשר, אני לא יכולה להיות סופי, אז אמרת, לא יכולה כל היום. צריך איזשהו מרווח, איזשהו ספייס שמותר לי להיות אני. לגמרי. ואני מסתכלת על החיים שלך, על כמה הקטע המקצועי שלך מאוד פרוס לעיני כל, וכמה הקטע האישי ככה בצניעותו היפה נשאר בצד, וזהו, ואתה נותן לו את המקום שלו. כן, אני, תראי, זה גם שוב, אהבתי את הדיוק שלך היום, התבגרות מול הזדקנות, אז אני, כן, אני מתבגר, ואני מבין שיש דברים שהם הם קדושים. נגיד זוגיות, זה דבר קדוש, זה לא משהו למסחר אותו, ואני רואה, אנשים מפורסמים מכל מיני שחקנים, אנשי עסקים, סופרים שמשתמשים בזוגיות שלהם כדי לקבל אייטם כזה או אחר או תשומת לב, או הילדים שלנו. אז אני יכול לפעמים לכתוב איזשהו משהו. כשהייתי, אגב, צעיר יותר, אז אולי הייתי פורס יותר. אבל אתה גם מתבגר ואתה מבין שגם יש לך אחריות כלפי האנשים האחרים, וזה שאתה אולי אדם מוכר ומוחצן בעשייה שלך, לא צריך לגרור את כולם פנימה, זה לא מתאים לכולם. ולכן, וזה נורא נעים לי, ואני חייב להגיד לך ש... המלחמה באופן טבעי גרמה לי להיות הרבה פחות פעיל ברשתות החברתיות. כי, טוב, כאילו, חלומות, חלומות בתקופה הזאת, באמת בתקופה המדממת והעצובה הזאת בישראל. ואני חייב להגיד לך שנורא נעים לי להיות פחות ברשת החברתית. ממש נעים לי. אתה יודע שאומרים, If you cannot go outside, go inside. אם השיח הפנימי כל כך מעצים, אתה מחטט בעצמך, אתה מגלה עוד דברים, עוד רבדים, עוד עומקים. אז התקופות האלה, פעם זה היה הקורונה שהכניסה אותנו הביתה, עכשיו זה המלחמה, כל כמה שיש משהו שגורם להיכנס פנימה, כאילו לעשות איזשהו בדק בית, כאילו בזכות דברים חיצוניים, אבל זה כן. לא, זה לא. זה כי אנחנו אני יכול להגיד צריכים... לך שגם, אפרופו ההפרדה בין באמת החיים המשפחתיים, אישיים, זוגיים, לבין, לא, אגב, לא שמשהו בזה סוד, בגוגל פשוט אפשר למצוא המון מידע עליי, לבין הקריירה, אותו דבר, אני אדם מאוד ורבלי שמדבר המון במהלך היום, כי אני עומד על במות ואני מרצה, ולפעמים מרצה 5 פעמים ביום, ואולי את מכירה את זה כמורה. ואז אני יכול להיות מאוד שתקן, אני יכול לשתוק שעות. כאילו נגמרה לי מכסת המילים. צריך לאזן, צריך לאזן. אתה מכיר את המחלה של המורות, שזה יבלות על מטרי הכל. זה משהו שקורה בגיל 50, אחרי זה 25-30 שנות ותק, הרבה מאוד נשים, מורות, מתחילות עם יבלות על מטרי הכל, כי השיא הדברת ברברת קשקשת לא נגמרת, ואז את גם הביתה, ואת גם אימא, אז את לא יכולה להפסיק. וזה 24/7, זה לא פשוט. אבל כן, יש משהו מאוד יפה, זה לא רק בקטע של הנישואים שלך, זה גם בקטע של הבנות, יש הרבה מאוד אנשים ששמים את הבנות על הבמה, ישר מזיזים אותם לפרונט, וגם עליהן, כאילו, הן לא בדיוק רצות ל... מישהי לקחה אותך? מישהי קיבלה משהו ממך? מישהי לקחה את הקטע המופיע, החשוף? או... אני יכול להגיד שכל אחת מהן לוקחת משהו אחר, זאת אומרת, יש את נוגה הקטנה, שהיא כאמור בואכה 11, שהיא מאוד קופצנית, והיא רוקדת, היא רוקדת מדהים, היא רוקדת וואו. ארבעה שיעורים בשבוע, ויש לה מופע שנתי שהיא בדיוק עובדת עליו, מבחינתה היא כזה שנים, יש מצב שהיא תהיה מבחינתה רקדנית מקצועית, ויש לה את היכולות. והיא מאוד, שירה הרבה יותר מופנמת, היא כל חולמת השירה? כרגע. כן. אז שלי הייתה שירה כל החיים, רק כשעברנו לאמריקה, אף אחד לא להגיד שירה, אז קוראים לה שירה, אבל שירה, כן. כן, אבל לא, היא... אז היא רוצה להיות שירה. אז שירה, שהיא בת 16 עוד מעט, היא כרגע חולמת להיות רופאה, ואני יכול להגיד שהיא כן, מה שאני רואה שהיא לקחה ממני, יש לה תוכניות עבודה עד לגיל 30 בערך, והיא מאוד חרוצה, היא עובדת כאילו מגיל נורא צעיר. היא בדיוק אמרה לי שיש לה בחשבון בנק 6,000 שקל מהחודש האחרון,
כן, זה משכורת מינימום של אדם מבוגר בישראל. לחלוטין. ואני מאוד מאוד גאה בה על הדבר הזה. אז אני חושב שכל אחת לקחה והתחברה פיסה. לדברים כל אחת מסוימים. לקחה פיסה מהאבא. כן. תראי, שוב, תראי, בסופו של יום כרגע אני אבא שלהם, לפני הכל. אז זה לא שהם, עכשיו תראי, הן גם באות להרצאות שלי, הן עוזרות לי, הן סופגות, הן שומעות דברים, מושגים מתוך ההרצאות, חלומות צריך לצעוק, אנשים רעילים, נתיב החלומות, הן מכירות המון מושגים בעשייה שלי, אני תראה את רואה זה שזה בעוד 20 מחלחל. שנה, כשתהיה סבא, אתה תראה איך הן מדברות לילדים שלהם, ותגיד, וואלה, אני חשבתי שהיא לא הקשיבה. היא למדה כן. את זה בעל פה, היא מדברת אותי. אתה תראה, זה כן. משקר את עצמו. לגמרי, לגמרי, זהו, אין לי ספק, זאת אומרת, נגיד, הבאתי לאחת הבנות, לגדולה, הבאתי לה פעם איזשהו ספר שלי לקרוא. זה היה רלוונטי למשהו, עם איזושהי הקדשה וזה, והיא אמרה לי, אה, כן, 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 והיא לא קראה אותו. זה ממש בסדר, אני לא נעלבתי מזה. הם יגלו את התכנים שלי בזמן הנכון, הכל טוב. כשהן יהיו גדולות יותר, אחרי מותי, לא משנה, הם יגלו זאת אומרת, מבחינתי, אגב, זה חלק מהמוטיבציה שלי, כי אני מרגיש שבחלק מהספרים שלי, אני כותב בעצם לבנות שלי, ואולי לנכדים שעוד אין לי. נהדר, כאילו נהדר, כותב להם לחיים. נהדר, נותן, משאיר להם נאוץ. כן. מקסים, מקסים. אז מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? שאלה טובה. ממש שאלה טובה. שאלה טובה. זאת אומרת, יש לי כל מיני מחשבות, הן נעות במקומות נורא קיצוניים, מאוד. יש מחשבות של יציאה מוקדמת לפנסיה, שאני כבר רבע שם, אתה חושב שאתה יכול לשבת ולא לעשות כלום? אתה חושב? תראי, זה לא שאני לא אעשה כלום, אני אשב בבית ואשקה את העציצים, שזה נורא נחמד. אני פשוט, הקצב יהיה אחר, אם באמת פעם כל שנה לכתוב ספר, להוכיח לעולם, להוכיח לעצמי, אז הדחף משתנה. ואני נורא נהנה, שוב, אני בגיל כזה שאני נורא נהנה לנסוע לחופשות עם הבנות שלי, להשקיע בזוגיות שלי, להשקיע בעצמי, את יודעת מה, אפילו לקרוא ספרים שאני תמיד קורא, אבל מודה שבשנים האחרונות אני יותר כותב מאשר קורא, אבל לאחרונה חזרתי לקרוא בכמויות, ואני נורא נהנה, ואני נורא נהנה לשמוע מוזיקה, אני אוהב מוזיקה, אבל כאילו אני פתאום מקשיב יותר למוזיקה, ואני מגלה גם מוזיקה חדשה. אז יש לי לפעמים מחשבות כאלה, אני גם, אפרופו חלומות, לאחרונה הגשמתי חלום, היה לי חלום שיהיה לי בית כתיבה ביוון. וכי כל הספרים שלי נכתבו יוון. ביוון. וואו, איזה מקום מקסים. אז יש לי, יש, אז, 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 אז הגשמתי את החלום, ויש לי בית כתיבה ביוון, ואני נוסע אליו פעם בחודש, לכמה ימים, ואני כותב שם, ואני נורא נורא נהנה מזה. אז יש לי לפעמים מחשבות על להגדיל את הפנסיה שלי, להיות יותר בפנסיה, ומצד שני קיצוני, לפעמים יש לי מחשבות שקשורות לפוליטיקה, בין אם זה עירונית ובין אם זה ארצית. אני גם קיבלתי בשנים האחרונות לא מעט הצעות, חלקן אפילו אטרקטיביות. אבל איך אמרה לי הבת הגדולה לאחרונה, היא שמעה אותי מדבר על זה, אמרה לי, אבא, אתה בטוח? לא עדיף ללכת לאח הגדול? כאילו, במילים אחרות, אתה זה רוצה יותר גרוע. למות פה, שיהרגו אותך. אתה באמת, אבל אני רוצה עכשיו שאלה באמת בקטע של הפוליטיקה. אתה באמת מאמין, אני קצת התערערתי, שאנשים בודדים, לא גוף, לא ארגון, יש להם יכולת בפוליטיקה הסבוכה והלא ישרה, יש מקום לאנשים עם חזון אמיתי באמת לקום ולפעול? כאילו זה קודם משהו כל, שאתם אמיתי? כן, אז תראי, השאלה שלך, שמצוינת, היא מזכירה לי לפעמים שאלה שאני נשאל בהרצאות. אומרים לי, איך אני יודע שהחלום שלי הוא החלום שלי? אולי אני מבזבז זמן? והתשובה שלי היא, אני לא יודע, גם אתה לא יודע. אתה צריך לבדוק את זה. זאת אומרת, למישהו יש חלום לטפס להימאליה. הוא אומר, לא יודע, אולי זה לא החלום, אני עכשיו אשקיע כסף? לא יודע, לך תקנה ציוד, תיסע לנפאל. אולי תגלה באלף מטר הראשונים שזה לא בשבילך, תחזור. לשאלתך, אני לא יודע. זאת אומרת, אני לא הייתי בתוך הסביבה, מבחוץ זה נראה לי גועל נפש, זה נהיה לא רק בישראל, בעולם. פוליטיקה בארצות לגמרי, הברית לגמרי, לגמרי, לגמרי. מטורלל, ומצד שני אני מרגיש שדווקא הישועה עשויה להגיע מאנשים רגילים. שפויים. בלי עבר, בלי עבר, בלי השטיקים, בלי המשחקים האלה, שבאמת כן, שבאים עם יושרה, עם אמינות, עם רצון לעשות, עם קבלות, כמובן. לא יודע, לפעמים אני אומר,
וואלה, מגניב. כי אני מקבל לפעמים הצעות, אני אלך, מקסימום זה לא בשבילי, אני אעזוב אחרי שנתיים, אחרי שלוש וזה. מצד שני, נורא נעים לי לשבת לכתוב ספר בבית שלי באתונה, אז לא, אתה יש פה התנגשות. מבין את הדיכוטומיה המטורפת, כי זה ייקח אותך לעולם של אין הפסקה. אין הפסקה, 24/7 עם הראש בקיר. זה לוקח אותך למקום של שלווה ושקט ופנימיות וחיטוט בביפנוכו, וזה כאילו שני חלומות. בוא, לא יכולת לברוח יותר שמאלה וימינה, כאילו לקצוות. נכון, ולא יודע, אני שוב, אני מקבל לפעמים הצעות, אני כמעט התפתיתי להצטרף בבחירות האחרונות בעיריית תל אביב למפלגה של אורנה ברביבאי שפנתה אליי, שהיא שם מדהימה בעיניי. לא יודע, אמרה לי היום חברה, יכול להיות שאתה צריך כמה שנים של הקצת פנסיה הזה, של קצת להיות על קו ישראל-יוון ולכתוב לך ואז, באיזי, להתמלא, ואז. ואז, כן, אולי, אני לא, כן. אני, תשמעי, אני באמת לא יודע, כי אימא שלי נפטרה מסרטן לפני 5 שנים, בגיל 62, היא הייתה באמת בשיאה, בהמון מובנים, והחיים שלה, והיא חיכתה, היא הייתה רגל מלפני פנסיה, וכמו משה, שעמד על הר נבו, וראה את הארץ המובטחת ולא נכנס, גם אימא שלי, היא אמרה, עוד, הפנסיה, וזה, ואני אעשה, ואני פה, ואני אקנה, ואני אטוס, וזה לא קרה. אז הנבואה, כידוע לשוטים, לא יודע, אני באמת חי יום ביומו, וזה ככה אולי לקראת סיום, את יודעת, זה סוגר את ההתחלה שלנו, של הגדרות, וזה בהצהרות לאומה. לא יודע. הכל פתוח. זה, אלה המחשבות שאצלי כרגע, שנעות מבאמת יציאה לשנת שבתון, פה כמו למורים. מי אמר שאי אפשר שנת שבתון למקצועות אחרים? שנת שבתון. לבין באמת להיכנס זה. אבל שוב, לא עכשיו, יש כאן מלחמה שאחרים יפתרו את הסיפור. יבוא הזמן. אבל אבל תדע אולי. מה שאמרת עכשיו, ואנחנו נסיים עם הקטע של הדברים שאני רואה שאנחנו חולקים. זה, אני באמת חושבת, אנחנו איבדנו פה כמה חברים בקהילה הישראלית שהלכו שנייה לפני הפנסיה, שנייה לפני שהם יצאו. אנשים שעבדו וחסכו כל החיים כדי to have fun, לנסוע, לראות עולם, לטייל, ללכת יד ביד או אנגז'ה ברחובות של חסכו בשביל זה. היו חלומות מדויקים, by the way, כן. לאיזה מדינות גם לנסוע עם האישה. ואז כן. מתערבת יד הגורל והופכת הקערה על פיה, ובזה זה נגמר. ואני אומרת, למה? למה לחכות לפנסיה? מה הבעיה? לגמרי. אני יכול להגיד לך שאפרופו פנסיה, וזו לא המלצה כמובן, כי אני לא יועץ פיננסי, ויחלקו לי היועצים הפיננסיים, אבל אני באופן אישי שחררתי את הפנסיות שלי. היו לי פנסיות, גם כעצמאי, גם כשכיר, ושחררתי אותם, את כל הכספים, וקניתי נדלן, והשקעתי, ופה ושם, אני רוצה להיות בשליטה על הכסף שלי. אני רוצה להחליט שזה אני מוכר ואני קונה, ושאני השנה מבזבז את הכסף שלי. לא יודע. אני, כשראיתי את אימא שלי, לא נהנית מהכסף שהיא צברה, וגם כשהיא רצתה לקבל כספים שהגיעו לה לטיפולים רפואיים, עד שהיא קיבלה, הרגו אותה, תרתי שמע משמע. אותי אולי. אז אמרתי, וואלה, לא רוצה. ובאמת, אין לדעת מה יקרה מחר. ואני לא אומר את זה ממקום חרדתי, כי אלה החיים. אז אני משתדל, ואני חושב שאחת הסיבות, ואני אומר את זה בצניעות, אני חושב שאחת הסיבות להצלחה של הספרים ושל ההרצאות, זה שאני באמת walk the talk. אני לא רק כותב ומדבר, ותחיו חיים, אני באמת חי את החיים האלה. אני כל יום סוחט אותו עד תומו. אני אחרי יום מאוד מאוד ארוך, לאו דווקא של עבודה, אבל היה לי יום מגוון, גם של משפחה וגם עבודה וגם זה וגם פגישות. הנה, והוא מסתיים עכשיו ב-10 בלילה, והוא יעבור תכף לפן המשפחתי. אני ממש אוהב לסחוט את היום עד תום, ולהרגיש שניצלתי אותו ומיציתי אותו ועשיתי דברים. אתה יודע, אבל אני באמת... העשירי ביוני 2024 לא יחזור יותר. נכון? זאת אומרת, באמת, הרעיון הוא ללכת לישון, שאתה טומנת מול עצמך, מול המראה, מול עצמך, ואתה אומר, וואלה, שיחקתי אותה היום. גם בדברים הקטנים, עשיתי דברים שאני אוהב, נהניתי, טיפלתי לגמרי. בדברים, קמתי דברים, חייכתי, עזרתי. זה באמת יום שלא חוזר. זהו, אנחנו מפסיקים להפריע לו. קודם כל, לך תודה גדולה שגנבנו לך שעה. תודה לך. שמחתי מאוד, ואתם תקשיבו. קחו את החלומות. אגב, איך אנחנו עוזרים לחבר'ה מפה להקשיב לוובינרים או לדברים שלך?
או לקורסים? איך זה קודם כל מתחבר? אפשר להיכנס לאתר שלי, חפשו בגוגל יובל אברמוביץ', הוא די מתעדכן שם גם בלוח ההופעות. אוקיי. חלק מהפעילות שלי בזום, בקרוב יש לי דווקא כמה דברים שהם בזום, מן הסתם מתאימים לכולם, גם קורס כתיבה וגם קורס על משפיעים. יש לי גם קורסים מצולמים, שאפשר גם אותם לצרוך. יש איזשהו דיבור להגיע לארצות הברית באמצע השנה הבאה, כאילו בהצבעות. ב-25. כזה לאיזה טור, גם לקהילה היהודית-ישראלית, אבל גם בכלל, אז מה שנקרא, תעקבו. הפודקאסט שלי, אפשר לראות אותו ביוטיוב, אפשר להאזין לו בספוטיפיי, לגמרי. תעשו גוגל. באתר שלי יש את כל המידע, את כל הפרטים, ואני אשמח מאוד. תמצאו יובל אברמוביץ', תמצאו עולם ומלואו של אדם באמצע הדרך, אחרי שעשה מיליון דברים והטביע את חותמו, עדיין חי את החלום. ועם זה נשחרר את כולנו, ללכת לחיות את החלום, נכון? כן, לחיות את החלום, ואני חושב שזה גם מאוד, בטח בתקופה הזאת, לא משנה איפה אתם חיים, להיות ישראלי זה מאוד מורכב עכשיו, כי גם אם כשאתה נמצא מחוץ לישראל, הלב שלך בישראל, ושורשים בישראל, וכולנו מחוברים לערוצי הטלוויזיה והוויינטי וכל הדברים האלה, אבל אני חושב שבאמת הדברים הקטנים, אפרופו הרשימה, וגם יש לי ספר שנקרא שנת המתנות, כל יום מתנה קטנה לעצמך, זה יכול להיות סתם כוס קפה עם עצמך בספסל, אבל ליהנות מהרגע. זה דברים ממלאים. אתמול לדוגמה, אתמול הייתי באתונה, ובלילה הלכתי לאכול עם עצמי המבורגר. זה היה לי ממש כיף, הייתי עם עצמי חצי שעה, מוזיקה באוזניות, אכלתי, נהניתי. אני מקפיד לתת לעצמי זמן עצמי. זה מאוד חשוב. פה אומרים, קוראים לזה be present, או to cherish the moment. באמת להעריך את הדקה הזאת של להסתכל על השמיים היפים התכולים האלה, ולקחת נשימה עמוקה ולהגיד תודה על מה שיש, כן, גם על כן. מה שאין. תודה רבה לכולם על הכל. יובל, היה לי לעונג. איזה כיף של אנשים טובים באמצע הדרך. אל תפסיק לעולם. אל תפסיק. תודה, תודה, אני משתדל, תודה, ואני מקווה שנתראה בארצות הברית אנחנו בסיבוב שלי. אתה תודיע כשאתה פה ואנחנו נתראה. תודה ברור, רבה. תודה רבה, תודה לילה רבה טוב לכולם. לכולם, בוקר טוב. כל טוב. ביי ביי. ביי. ביי ביי.